שמתחממת או חוט שמתחמם, מה האיסור בדרבנן להפעיל אותם? יש בזה איסור של מוליד. אתה מוליד זרם. הולדה זה יצירה של דבר חדש. רבנן אמרו שאסור לך ליצור דברים חדשים כי זה נראה כמו מלאכה. אתה מדליק מזגן, מדליק מעבר, מדליק מקרר, זה נראה כביכול כמו איזה יצירה חדשה מסוימת. זה נראה כאילו בראת וחידשת פה איזה משהו, שהמשהו הזה הוא בעצם נידון כאיסור דרבנן של מוליד. מה ההשלכה ההלכתית אם זה אסור מהתורה או אסור מדרבנן? יש לנו כלל גדול בהלכות שבת, מופיע בשולחן ערוך בסימן ש"ז סעיף A. אסור לומר לגוי לעשות מלאכה בשבת. יש בזה כמה טעמים. טעם אחד בשום דיבור חול בשבת, אתה אומר לגוי להדליק אור, זה כאילו אתה מדבר על אור. טעם שני שכאילו הגוי כביכול הוא כמו שליח שלך, שליחות לחומרה, יש בזה כביכול כאין שליחות שאתה שולח את הגוי. אף על פי שאין שליחות לגוי, אבל פה חז"ל אמרו שיש פה שליחות לחומרה. ויש עוד טעם שכותב הרמב"ם שלא תהיה שבת קלה בעיניו. אם אדם, כל הדברים שהוא צריך לעשות בשבת יעשה על ידי גוי, אז השבת נהיית לא חשובה בעיניו. לכן רבנן אסור לומר לגוי לעשות מלאכות בשבת. אבל אם הפעולה שהגוי עושה היא לא פעולה שאסורה מהתורה, אלא היא פעולה שאסורה בדרבנן, ויש צורך גדול בדבר, יש צער גדול בדבר, מותר לומר לגוי. הווה אומר, לומר לגוי להדליק מזגן בימות הקיץ החמים, שהחום הוא מאוד מאוד מעיק, באופן שקשה לשבת לאכול, קשה לישון, קשה ללמוד, קשה להתפלל, החום מאוד מאוד מעיק, מכיוון שהדלקת החשמל היא רק אסורה מדרבנן, מותר לומר לגוי להדליק את המזגן, כי הדלקת מזגן היא רק אסור מדרבנן. אפילו שיש נורות ביקורת במזגן, שהם באים לומר את מד המעלות, מה הטמפרטורה, האוורור וכדומה, זה רק אסור מדרבנן, כי כל הנורות ביקורת שיש לנו היום בלוחות הבקרה זה רק לדים. זה עובד על חיבור של חלקיקים קטנים מאוד שמראים לנו דמוי אור, אבל בעצם זה לא חשמל, זה לא חוט להט. זה לא חוט מתכת בוער, ולכן זה רק איסור מדרבנן. אז ממילא יוצא שבימות הקיץ החמים הכבדים, שיש צער גדול, מותר לומר לגוי להדליק מזגן, כמובן, עדיף להדליק ביום שישי, אבל אם לא הדליקו וקרה את זה בקרב וזה קבע, מותר לומר לגוי כי זה צער מאוד גדול, או לחילופין במעברר. לעומת זאת, אסור לומר לגוי להדליק חשמל. אם קרה את זה בקרב ויש איזה קצר, המתג הראשי נפל וכדומה, אסור לומר לגוי להדליק את החשמל, מכיוון שהדלקת החשמל, הדלקת האור, התאורה, היא אסורה מהתורה, וממילא כשאנחנו אומרים לגוי להדליק את תאורת החשמל, בעצם אנחנו אומרים לו לעשות איסור תורה, וזה אסור גם במקום צער גדול. קרה מקרה ויש עומס חשמל והמתג הראשי נפל, רוצים לומר לגוי שירים את המתג הראשי, מכיוון שבהרמת המתג הראשי תדלק התאורה של הבית, יש בזה איסור תורה, אפילו במקום צער גדול אסור. למה? כי איסור דרבנן מותר לומר לגוי לעשות במקום צער גדול, איסור תורה אסור לומר לגוי לעשות במקום צער גדול. מה שכן, אם יש ילדים קטנים שהם מבוהלים ומפוחדים, אפילו שההורים נמצאים לידם אבל הם עדיין מפחדים להיות בחושך, בכזה מצב כן מותר לומר לגוי שידליק את האור. כיוון שחז"ל נתנו לילד קטן דין של חולה. כך כתוב בסימן של כ"ח סעיף י"ז, שקטן לכל צרכיו כחולה שאין בו סכנה, שאומר לגוי ועושה, מותר לומר לגוי לעשות איסורי תורה עבור ילד קטן, כי יש לו דין של חולה. ולכן, אם יש בבית ילדים קטנים שזקוקים לאור, או שזקוקים למאכלים של הפלטה, או שיש חולים בבית שהם זקוקים לאור, בדרך כלל זה לא כל כך לאור, אלא בדרך כלל יותר זקוקים לתבשילים שנמצאים על הפלטה, מותר לומר לגוי באופן ישיר שידליק את האור, את הפלטה עבור ילדים הקטנים, וממילא כל בני הבית נהנים מהדבר, כי מבואר בסימן רש"ו סעיף A, שאם גוי הדליק עבור חולים או עבור קטנים, מותרים גם הגדולים הבריאים ליהנות. אבל צריך להדגיש לגוי, תדליק את האור עבור הקטנים, תדליק את הפלטה עבור החולים. ואז ממילא כולם יכולים ליהנות מהדבר הזה, אפילו שבעצם כשהורים את המדג הכל נדלק, כי הוא בעצם כיוון להדלקה של האור לקטנים. אבל סתם ככה, להגיד לגוי להדליק את המתג הראשי בשביל האור, כדי שיהיה פה אור בבית ולא יהיה פה צער גדול, זה אסור. אלא אם כן, אומרים לגוי להדליק את זה בשינוי. אם אומרים לגוי, אתה רואה את המתג הזה פה? עם המרפק תרים את המתג. ואנחנו יודעים שהגוי יעשה. אז זה נקרא שבות דשבות, זה נקרא איסור דרבנן לגוי. עצם זה שהוא עושה במרפק זה רק איסור דרבנן. גם יהודי הוא מדליק אור במרפק, זה רק איסור דרבנן. כי התורה אמרה בעשותה עד שיעשה לה כדרכה.
אסור בתורה לעשות מלאכה רק אם אדם עושה את זה כרגילותו. אם הוא עושה את זה בשינוי, זה יורד איסור דרבנן. אז ממילא כשאנחנו אומרים לגוי להדליק בשינוי, זה שתי דרבנן. דרבנן אחד אמירה לגוי, ודרבנן שני שהוא עושה את זה בשינוי, שזה יורד עוד לדרבנן. אז בכזה מצב מותר לומר לגוי, אם יש צער גדול. יש צער גדול ומאוד קשה לשבת, זו עוגמת נפש, כיוון שעכשיו רוצים להתחיל את הסעודה ויש חושך בבית, ואין לנו את הילדים הקטנים או את החולים שאפשר להשתמש עם הפטנט הזה, כמו שדיברנו, אז אפשר להגיד לגוי להדליק את האור על ידי מרפק, כי ברגע שהוא עושה את זה במרפק, בשינוי, זה נקרא איסור דרבנן על ידי גוי, ולצורך גדול ולצער גדול מותר. אם בסוף הגוי יעשה בלי שינוי, לא אכפת לנו, העיקר שאנחנו אמרנו לו שיעשה בשינוי. אם מלכתחילה הגוי אומר לי שהוא לא יעשה בשינוי, זה לא בסדר. אני צריך להגיד לו שיעשה בשינוי ולחשוב שהוא הולך לעשות בשינוי. מה שהוא יעשה אחר כך זה לא אכפת לי. ולכן, דיברנו כבר בתוכניות הקודמות, שמאוד חשוב שלכל אדם יהיה בבית שעון שבת. כל אדם יש לו בבית שעון שבת, ואז הוא יכול לכוון את הפלטה ואת החשמל בצורה מסודרת, מתי ידלק כל דבר, מתי יכבה כל דבר. ולא צריך להיכנס לכל מיני בעיות. אין אם כן קרה איזה משהו וקפץ החשמל, אז כמו שאמרנו, להשתמש בפתרונות שאמרנו. אבל לכתחילה, להקפיד שכל אדם יהיה לו בבית שעון שבת, זה לא עולה המון כסף, מכוון מיום שישי את כל החשמל בבית, מתי ידלק, מתי יכבה. אם הוא רוצה שהפלטה לא תדלק כל השבת, אז הוא יכול לשים שעון שבת מיוחד לפלטה ולכוון את הזיזים, לדעת מתי יכבה ומתי ידלק. ואז בכזה מצב בן אדם רגוע, שלב, שקט, הוא יודע, החשמל נכבה ב-12 בלילה, נדלק ב-10 בבוקר, גם אם זה התאורה, גם אם זה המזגן, כל דבר שיש בבית אפשר להצמיד לו שעון שבת, אם זה דרך הלוח הראשי, אז בלוח הראשי, ואם זה בתגים פנימיים בתוך הבית, אז אפשר לעשות שעון שבת במתגים ספציפיים, זה עולה בסך הכל 20 שקלים, ואז בכזה מצב בן אדם מסודר. אבל צריך לדעת שהאיסור להדליק חשמל בשבת, אם זה חוטלת זה מהתורה, אם זה לא חוטלת כמו מזגן מעבר זה מדרבנן, וכמו שאמרנו, ההבדל ההלכתי הוא האם מותר לומר לגוי לעשות את זה כשמדובר במקום צער גדול, ואמרנו שאם זה לצורך ילדים קטנים או חולים, אז אפילו בדברים של איסור תורה זה מותר, מכיוון שילד קטן יש לו דין של חולה, ומותר לומר לגוי לעשות איסור תורה עבור חולה, אפילו חולה שאין בו סכנה. יש הרבה אנשים שבאים ושואלים בעצם למה צריך לשמור את השבת, למה אנחנו צריכים לא לעבוד בשבת, הרי הפרנסה היא דבר שזקוק, המצב הכלכלי קשה, וכי הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה עניים, הקדוש ברוך הוא רוצה שנחיה ברווח, אז הקדוש ברוך הוא יוותר לנו שנלך ונעבוד גם קצת בשבת, קצת לא עבודה רצינית פה ושם דברים כלליים, כדי שיהיה פרנסה ברווח לבני הבית. אומר חפץ חיים, משל למה הדבר דומה? משל למה הדבר דומה לאדם שיש לו מחם של מים, עם ברז אחד, הוא רוצה להוציא מים. הוא אומר, יוצא קצת מים, אני אתקין ברז מהצד השני, שיצא לי הרבה מים. למה ברז אחד? 2 ברזים, יצא הרבה מים. ואותו בן אדם לא מבין שברגע שהוא מחבר עוד ברז למחם, והוא פותח את 2 הברזים, המים שאמורים לצאת מהמחם יצאו בין אם יש ברז אחד, בין אם 2 ברזים. רק בברז אחד, זה יצא יותר לאט, 2 ברזים, זה יצא יותר מהר. אותו דבר אומר חפץ חיים לגבי השבת הקדושה. בן אדם חושב שככל שהוא יעבוד יותר ויעבוד יותר בשבת, יהיה לו יותר ברכה. הוא לא מבין שמזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה עד ראש השנה. מה שמגיע לך תקבל. אין מצב בעולם שאדם יקבל פירור יותר ממה שמגיע לו. מגיע לך וקצבו לך בראש השנה א', ב', ג', את זה אתה תקבל. אדרבה, אם אתה תעבוד בשבת, אתה יכול לקחת לעצמך את השפע. כי השבת היא מקור הברכה ואתה יכול לקצץ בשפע שלך. אבל אם אתה שומר את השבת, אז אתה תקבל את השפע בצורה מסודרת, בצורה טובה. ויותר מזה, מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה עד ראש השנה, והוא יקבל את הכל בצורה מסודרת, חוץ מהוצאות של שבת. הוצאות של שבת וימים טובים, תוציא, הקדוש ברוך הוא מחזיר לך. תוציא ותכבד את השבת, הקדוש ברוך הוא מחזיר לך. גם תענג את השבת וגם הקדוש ברוך הוא מחזיר לך. אבל לחשוב ולטעות בכזאת טעות חמורה, שבגלל שלא עובדים בשבת יש פחות פרנסה, ואם עובדים בשבת יש יותר פרנסה, זו טעות. זה פשוט חיברת עוד ברז למחם והמים יצאו יותר מהר במקרה הטוב. במקרה הגרוע, אז חילול השבת שלך יגרום לך איבוד פרנסה. ולכן אנחנו צריכים להפנים בליבנו את הדבר הזה, שהשבת היא רק מביאה לנו ברכה. שמירת השבת רק מביא לנו ברכה לכל ימות השבוע. כל 6 ימי המעשה מתברכים מהשבת הקדושה. מתברכים מהשמירה של יום השבת, וככל שנקפיד יותר בשמירת השבת, יהיה לנו יותר ברכה במשך השבוע. כפי שאמרנו, יתר ההשתדלות שהאדם עושה,
ההשתדלות המרובה שאדם עושה, ואנשים חיים ועובדים בצורה מטורפת סביב השעון כל הזמן, זה לא מה שיביא לכם את הפרנסה. מה שיביא את הפרנסה זה ההתחברות לשבת הקדושה, ההתחברות לאמונה לקדוש ברוך הוא, לעשות את מצוות השם בכל השבוע וגם בשבת, זה מה שיכול להביא את הפרנסה לאדם. אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות. בן אדם לא יכול להגיד, אני יושב בבית והקדוש ברוך הוא ישלח לי. תעשה את ההשתדלות, תעבוד נורמלי. אבל מה שהקדוש ברוך הוא לא ציווה אותך, אל תעשה. הקדוש ברוך הוא אמר לך, אל תעבוד בשבת, אל תעבוד בשבת. הקדוש ברוך הוא אמר לך, במשך ימות השבוע, תקבע עתים לתורה, ותשמע שיעורי תורה, ותתפלל, ותעשה מה שצריך עם האישה והילדים, תעשה את זה. מה שצריך לעבוד, תעבוד, הקדוש ברוך הוא ישלח לך את הפרנסה. הקדוש ברוך הוא, יש לו אלפי דרכים לשלוח את הפרנסה בצורה הכי מכובדת לאדם. רק אם אדם מתאמץ ומתאמץ ומתאמץ ובוחר לעצמו להשיג את הפרנסה שלו בצורה כזאת של חוסר ביטחון בהשם, אז ככה יהיה לו. אבל אם אדם בוטח בהשם ועושה את המינימום שהוא צריך לעשות, הקדוש ברוך הוא שולח לו את הכל ברווח ובשפע, כי ריבוי ההשתדלות לא יביא לאדם את ריבוי הפרנסה. עוד תוכנית של שבת מלכתה הגיעה לסיומה, אנחנו נשוב ונשתמע בעזרת השם בשבוע הבא, ולבינתיים יהיו שלום, שבת שלום.